מה שקורה בחודשים האחרונים. קצת תפקחו עיניים, תפקחו עיניים, בלי לחשוב. אתם יודעים איזה שיטפונות מתרחש בעולם? אתם יודעים מה מתרחש בעולם? איזה שיטפונות היה בגרמניה? איזה שיטפונות היה בהולנד? איזה שיטפונות היה בבלגיה? איזה שיטפונות היה בסין? בסין! ירד בשלושה ימים גשם שיורד שם בשנה שלמה. מאות הרוגים! מה תגיד? אני לא צ'או צ'או מקופינג. זה בעיה של צ'או צ'או קופינג. זה בעיה שלהם, שיפתרו את הבעיה שלהם. אני לא הולנדי, ולא שוודי, ולא אוסטרי, וגם לא גרמני. זה בעיה שלהם, לא שלי. רבותיי, זה לא נכון. החופץ חיים הגיע אליו יהודי לבקר אותו. שואל אותו החופץ חיים, בוא סרצח רביד, מה שלומך? ובוך השם, בוך השם, הכל בסדר, סייעת נשמע. מה נשמע? הוא אומר, בעולם יש היה עכשיו איזה סכר בסין, נשבר והציב שם וכמה אלפי אנשים מתו. אוי, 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 אלפי אנשים מתו, השם ירחם, אלפי אנשים מתו. אמר הרב, אין שם יהודים. הכל בסדר, זה כולם סינים. אבל לא הבנתי, מה אתה חושב שסינים מתים מה? הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, מה אתה חושב שסינים? אלינו הוא מדבר. אמר לחופץ חיים, ממשול לך משל למה הדבר דומה. עומד אדם בשוק של ורשה. כולם בוורשה מדברים פולנית. פולנית. נעמד אדם על ארגז באמצע ורשה, מתחיל לדבר יידיש. למי הוא מדבר? לפולנים? לא, הפולנים לא מבינים יידיש. מי מבין יידיש? היהודים. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, הגויים לא מבינים שנפרד סכר. אלא מה? הגויים מבינים דבר אחד, יש בעיה בסכר. לנו אין בעיה בסכר. אתה יודע מה הבעיה? הקדוש ברוך הוא אומר, רבותיי, שימו לב, אני מדבר אליכם. במה היה אסונות? היה אסונות במים, היה אסונות בשיטפונות, היה אסונות באש. אתם יודעים איזה אש מתרחש בעולם? במקום אחד בקנדה נשרפה עיר שלמה. עיר שלמה נמחקה מעל פני האדמה. כמדומני, לייטון קוראים לה. 58 מעלות חום, עיר נשרפת. קליפורניה עולה באש. קליפורניה עולה באש. יש לכם מושג? עוד לא יכול מדבר. תראי, אתה רואה מה קרה שמה? אמרתי, תראי אותי, תקחי מוסר. ובהיום באבונותינו הרבים אין לנו נביאים ושלוחים. הוא מזרז על ידי שלוחים אחרים. יש לקדוש ברוך הוא שלוחים אחרים. איזה? עושה מלאכיו רוחות, משרתיו יש לו. הקדוש ברוך הוא יכול להביא רוח, יכול להוריד מבול, הוא משתמש בכל הכלים, את כל מגפותיי, מים ואש, הכל הוא מביא. והנה החי ורעי, כותב מרן החפץ חיים. אנו רואים שנתגברה מאוד מידת הדין בעולם, הוא מדבר אז. ואין לנו יום שאין אנו שומעים שמועות נוראות ומחרידות, וכמעט שאין מדינה בעולם שיצאה נקייה ממידת הדין בשנה הזו. רבותיי, אתם יודעים כמה אנשים מתו מקורונה בעולם? אתם יודעים כמה אנשים חולים בקורונה בעולם? היו חולים בקורונה? כמה אנשים? על פי החשבון, כמדומני, קראתי נכון, 180 מיליון אנשים כבר היו חולים בקורונה. 4 מיליון פלוס מתו מקורונה. מתו מקורונה. כמה זמן יש לנו מהקורונה? כמה זמן? שנה פלוס? כמה מתי? פורים. שנה שעברה. תעשו חשבון. שנה פלוס. 4 מיליון אנשים מתו בעולם. אתם יודעים במה מדובר? אין מדינה בעולם שיצא נקייה במידה סדין בשנה זו. וכאן הוא כותב למטה. ולפרק גדול. שאין העולם מפחד כלל. הננו רואים שכל התפילות שאמרנו בתפילת ונתנק תוקף קדושת היום. מי במים? מי באש? מי בחרב? מי במגפו? אומר החופץ חיים, כולם יתקיימו בשנה זו. ואני שם לב, אתה לא שם לב שאני מדבר? אתה לא שם לב, אומר החופץ חיים, שקדוש ברוך הוא מדבר עליך? עלינו להאמין שההתראה הזו מהקדוש ברוך הוא, שנעשה תשובה. ומי יודע מה ילד יום. וכל מה שנאחר לשוב בתשובה, יגדל חס וחלילה האחרון אב בעולם. ומחויבים, כל מי שיראה את השם נוגע בליבו, שהוא בבחינת רב חובל, לברר להמון ישראל הפשוט את גולל החיוב לשוב בתשובה.
אולי ישוב השם אחרון אפו. ואם נתרשל לשוב בתשובה, נהיה נתבעים על מה שאחרנו לשוב בתשובה, ועל כל יום ויום שנתאחר, נצטרך ליתן דין וחשבון. אין אנחנו יודעים על מה ולמה, אבל כל אחד יודע בנבחי ליבו מה הוא צריך לתקן. כל אחד יודע, כל אחד שיתפוס לעצמו מה שהוא צריך, ואחד נקבל עצמו להוסיף עוד כמה שעות של תורה בשבוע, עוד כמה דקות של תורה ביום. כל אחד יעשה משהו, להראות את הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, עשית את זה שמה, הבנו את הרמז. אוי זה מלאך וברוכו את משאר דובש לועד, הבנו את השיטפונות, הבנו את הרוחות, הבנו את האש. אתה מדבר אליהם, אתה מדבר אלינו דרכם.